מיומנות בידיים זה חלק ממני. זה התחיל לפני המון שנים בנגינה על גיטרה ונגינה על פסנתר. לאחר מכן למדתי רפואה באוניברסיטה העברית, סיימתי בהצטיינות. לפני 30 שנים נכנסתי למקצוע הזה שנקרא כירורגיה פלסטית. מתוכן אני כמעט 25 שנים רופא מומחה. לאורך השנים עסקתי בכמה תפקידים בכירים בארגוני רופאים, עמדתי בראש הרופאים המנתחים הפלסטיים בישראל במשך 6 שנים, והיום אני עומד בראש ארגון המנתחים הפלסטיים אסתטיים בישראל. אני עושה גם בהדרכה, גם בהוראה. אני יכול להגיד שיש לי הרבה מאוד תלמידים בתחום הזה, גם בתחום של כירורגיה פלסטית, גם בתחום של רפואה אסתטית, ואחד הדברים שגורם לי הנאה הכי גדולה זה לראות איך הם מצליחים ולאיזה יעדים הם הגיעו. כל הניסיון הזה עומד לרשותכם. כשאתם תגיעו אליי למרפאה, יש לכם ניסיון של 30 שנים שיעמוד לרשותכם, ואני אשתדל לתת לכם את הטיפול הטוב ביותר.